בצלאל למד סטודנט שהורשע בהצתת בית של יהודי. בצלאל פעם שממש בדקתי הוא מוסד שמדינת ישראל מסבסדת ומממנת באמצעות משרד החינוך בין היתר. והוא המשיך ללמוד, אבל מחאה בין היתר של תנועת אם תרצו הצליחה להפוך את רוע ההחלטה הזאת, והסטודנט הושעה מהלימודים. בוא נגיד שלום למתן ג'רפי, רכז שטח בתנועת אם תרצו. שלום מתן. בוקר טוב שי, ברוך הופך עולם. תודה רבה. אז ספר לנו, אתם שומעים על המקרה הזה, באם תרצו. אז יש שני סטודנטים בבצלאל, שאחד מהם באמת... שניים. יש שניים. Okay. אחד כתב על המחבל בבני ברק, הגיבור השהיד שלנו, והשני... והשני ממש הורשע בסיוע בהצתת הבית של טל וישבייב בשמעון הצדיק. זאת אומרת, יש שני סטודנטים, ובאמת, אחרי מחאה שלנו, אחרי עשרות מכתבים שאנחנו שולחים להנהלת בצלאל, שהם בכלל, אתה יודע, לא התייחסו באמת למכתבים שלנו, הסטודנטים שם גם, עקב זה שאנחנו באמת באנו ופנינו מספר פעמים, הרימו ראש, החרימו את הסטודנט אברהים אחרי שהוא כתב הגיבור, והחרימו גם את הסטודנט השני, ושניהם עזבו, ברוך השם, את הלימודים בבצלאל, ואנחנו מקווים שבאמת הדבר הזה לא ימשיך. התמיכה והסיוע לטרור תיפסק. סטודנט לא יכול ללמוד באוניברסיטה ברגע שהוא תומך בטרור. שמתן, אם ככה צריכים לעבור אוניברסיטה, מכללה למכללה, אני אומר את זה בצורה... אתה צודק לגמרי. עצובה. אתה צודק, ממש. אנחנו יודעים שזו תופעה שהיא לא רק חלל בצלאל, לצערי. נכון, נכון. אני אישית לומד באוניברסיטה העברית, ויש שם לא פעם באמת שירים שמעללים מחבלים. אנחנו פנינו ואנחנו מגישים... אוניברסיטת תל אביב בכלל, ראינו את מצעד דגלי פלסטין טרור, ביום הנכבה. לגמרי, ראינו לגמרי. ראינו כמה דברים בשנה האחרונה. ראינו שם, באמת, גם אם תרצו, ענפת דגלי טרור בכל האוניברסיטאות, זה פשוט מחריד לראות את הדבר הזה. אנחנו עם השר עמיחי אליהו, אנחנו מעבירים עכשיו חוק לשלול מלגות לסטודנטים שמסייעים לטרור. החוקים האלה שבאמת סטודנטים שמסייעים לטרור באמת תומכים, ובאמת הם נמצאים איתנו שם באוניברסיטה, זה פשוט כאילו חייב להיפסק. אמת. לגמרי. אז יש לכם גם את הגב המשפטי ואת הליווי שילווה את הדברים האלה מן הסתם. לגמרי, יש לנו יועצים משפטיים שבאמת עוזרים לנו, ואם אנחנו, באמת יש את תצבי באוניברסיטה, בבצלאל, שפונה אלינו מרום קליימן, באמת עשה מחאה שם מטורפת, ואנחנו עזרנו לו באם תרצו, וזה הישג עצום, ואנחנו מקווים שבעקבות הסטודנטים האלה שפרשו, אז אנחנו נראה עוד סטודנטים שבאמת, שמסייעים לטרור, לא יכולים ללמוד באוניברסיטאות שלנו. זה פשוט צריך להיגמר ככה. יפה. שיעזבו כמה שיותר סטודנטים שתומכים בטרור. לא, פשוט וקל. מי שתומך בפגיעה ביהודים לא יכול ללמוד במוסד שנמצא במדינת היהודים. נקודה, ופשוט, נראה לי שדי פשוט ההיגיון הזה. לגמרי, אנחנו יושבים שם באוניברסיטה, ואתה יודע, לפעמים יש לך... אגב, באותה מידה, כמו שאתה לא רוצה שרוצחים, אנסים, או אנשים פליליים אחרים ילמדו במוסדות, ככה אתה בטח לא רוצה ש... נכון, נכון. תסלח לי, תומכי מחבלים, אולי אפילו מחבלים. ההוא שהורשע בהצתה, מן הסתם הוא מחבל לכל דבר בעניין. ממש, הורשע בסיוע בהצתה, וזה פשוט כאילו הזוי. אנחנו ראינו גם את המכתב של האוניברסיטאות, שעכשיו יצאו נגד הממשלה החדשה, שזה בכלל איזה משהו שצריך להתייחס אליו. מתן, נאלץ לקטוע אותך ולסיים אותך, כי הזמן שלנו יסתיים. תודה רבה, שי, ברוך שובך. אם תרצו, רכז השטח. תודה, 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 יקירי. חברים, אני הייתי שי גולדן, שמחתי.